שלום, קוראים לי צחי. אני מתכנת ואבא ואזרח שאכפת לו. ואני חושב שאנחנו בארץ מאוד מאוד חזקים בלקטר ולהיאבק ומי אגו ומי צודק. אני חושב שכדאי שנפתור בעיות ביחד. וזה משהו אחד הפרויקט שלנו. במקום לקטר אנחנו פותרים בעיות ביחד. קוראים לו קוטרלסט. והמטרה שלו שגם ראש עיר שחושבים שהוא מושחת וגם עובד סוציאלי שאנחנו כועסים עליו וגם השכן, שאנחנו לא מדברים איתו, כולם אנשים שיש להם רעיונות, יש להם יוזמות, יש להם רצון טוב, וכל האזרחים שאכפת להם ביחד, אנחנו עושים מקום אחד, מערכת אחת, שאנחנו משותף ביניהם פעולה. אז הפרויקט שאנחנו עושים, אנחנו בונים מערכת אינטרנטית עם ממשק ענני, שאפשר לפתח פה אפליקציות, שאפשר לחבר באתרים אחרים, הכל במטרה לשתף פעולה בצורה הכי כיפית והכי טובה, הכי משחקית. אז מה שאני מבקש, אני מבקש ממך אנשים שמפתחים אפליקציות, שרוצים לחבר אנשים ביחד, שיקרו דברים טובים. בואו, תשתפו את הרעיונות שלכם, בואו נבנה את המערכת הכי טובה שיכולה להיות. תשתמשו במערכת עצמה, יש לנו ממשק. תפתחו אפליקציות, העיקר שיקרו דברים טובים ביחד. אז נתראה בהאקתון.